שמי נון, אני חלק מצוות לוחמה בטרור שגר בתוך אוכלוסייה אזרחית. אנחנו החלטנו והבנו שאנחנו חייבים להיות מוכנים כל הזמן, לכן הקמנו יחידה שתיתן מענה, שמתבססת על חבר'ה שעובדים וגרים פה באזור. אנחנו מרוחקים, אין פה צבא כמעט, אין פה משטרה. הקמנו את היחידה בעצמנו, יחידה שקמה ועברה כמה גלגולים. בסופו של דבר לקחו עלינו אחריות הצבא והתחילו לאמן אותנו ברצינות. נמצאים בעבודות שלנו, וברגע אחד אנחנו יכולים להיות מוקפצים. בשנייה אחת צריכים לעשות את השינוי, להגיע למחסן, לעלות על ציוד וללכת לטפל באירוע. נותנים מענה כל מיני תרחישים שיכולים לקרות פה. האירועים פה באזור הם אירועים מתפרצים, וברגע אחד אתה מקבל הודעה, להגיע לאיזושהי נקודה שבה יש את האירוע, לפתור את האירוע, וחמש דקות אחרי זה אתה חוזר למשפחה. זו סיטואציה שהיא מוזרה, אבל היא קורית פה כל הזמן. אנחנו חייבים להיות מוכנים גם מנטלית, גם מבחינת הציוד, גם מבחינת האימונים. חייבים להיות בכושר, חייבים להיות מאומנים, חייבים להיות חזקים. אין זמן פה, אנחנו מעכשיו, עוד שבע דקות כבר זה לא רלוונטי. אני מאמין שאנשים כמונו שגרים רחוק מכל מקום, שאין אף אחד שיגן עלינו, אנחנו חייבים להגן על עצמנו, כמובן במסגרת החוק, אבל כדי להגן על עצמנו אנחנו צריכים להיות מאומנים, צריכים להיות עם ציוד, צריכים להיות מוכנים. זה משהו שכל קהילה קטנה שהיא מרוחקת, אין משהו אחר, אף אחד לא ישמור עלינו, אנחנו פה לבד, אף אחד לא יעשה את זה בשבילנו, אנחנו פה שומרים על הבית, זה המוטו שלנו. לשמור על הבית, לשמור על הילדים שלנו. אנחנו מכירים את כל האזרחים פה בקהילה. אנשים מכירים אותנו, אז אם הם רואים משהו חריג, הם פונים ישירות אלינו. יש חבר'ה שמגיעים לבקר פה, חבר'ה מתל אביב, מנהטן, ירושלים. אנשים לא מבינים את זה, זה פה 5,000 איש שאתה מכיר אחד את השני, ואתה שומר אחד על השני. בשביל זה אנחנו פה.